חזרנו ואיתנו נמצא דוקטור גדי טאוב. מה קורה, גדי? אהלן, מה העניינים? וואלה, ברוך השם. אנחנו הזמנו אותך היום לדבר איתנו בגלל אירוע שקשור לנחום ברנע, עיתונאי דעות אחרונות, מהעיתונאים הבולטים, הייתי אומר אפילו בתולדות המדינה, נכון רואי? לא יודע, כן? לא, מבחינת המוכרות, מבחינת הזה. זוכה פרס ישראל. כן, ואנחנו מדברים על סיפור שבו בזמן חתימת הסכם אוסלו הגיע יגאל קרמון, שעומד בראש מכון ממרי, אגב מכון מצוין, שוקב אחרי תקשורת פלסטינית וערבית, והביאו ציטוטים לנחום ברנע כעיתונאי, שבו יאסר ערפאת בעצם מבהיר בוא ניתן לגדי לספר את הסיפור הזה. הסכמי אוסלו. תמשיך אותנו מכאן, גדי. כן, אז אני ציטטתי את הדברים במאמר שכתבתי בהארץ, על זה שהעיתונות של השמאל הפכה למה שחוקרי תקשורת מכנים פוסט-ג'ורנליסטית. היא לא עוסקת בדיווח, היא עוסקת באקטיביזם פוליטי. והמון התקשרו אליי להגיד אחר כך כן, אבל גם בימין, ואני אומר לא, לא בימין. זה השמאל עשה את הדבר הזה, בעיקר השמאל עשה את הדבר הזה. אני ציטטתי את רביב דורקר שאמר שרוב העיתונות עובדת בלהדיח את נתניהו, היא עובדת בזה. זאת אומרת, זה לא אני אומר, והם אומרים... מפי האתון, כמו שאומרים. בדיוק. במסגרת הדבר הזה ציטטתי את נחום ברנע, כאחד מחלוצי העיתונות הפוסט-מודרנית. רגע, אני לא רוצה שחלילה רביב דרוקר יתבע אותי דיבק. מפי האתון זה ביטוי... זה לא התכוונתי שהוא האתון. נכון, מה שמקביל לאקטיביזם... הוא עירה של האתון עשיתי עכשיו? כן, אני איתך גדי. זה גם השיטות שבהן לא מתווכחים איתך, הם מנסים לחסל אותך או להשתיק אותך או דברים אחרים. אז במסגרת זה ציטטתי סיפור ששמעתי מיגאל קרמון, אצלי בפודקאסט הוא מוקלט, הוא נמצא את זה לפני שנה או משהו כזה, כן? ואיגל אומר את זה, ובני בגין סיפר את זה ב-2015, ואיגל מסתובב עם זה מאז 94. שבעצם נחום ברנע הגיע ואמר לו, אני לא משתמש בחומרים שהבאת לי נגד ערפאת, כי אני עושה רק דברים שמשרתים את תהליך השלום, ואתה אויב השלום. לא, בוא נדייק פה. הוא אמר ככה. קודם כל, איגל קרמון הזמין אותו לשמוע נאומים של ערפאת, שבהם הוא קורא לג'יהאד ב-94. זאת אומרת, באנגלית הוא דיבר על שלום, בערבית הוא קרא לעמו לג'יהאד. ויגאל חשב שזה יש לו פה את הסקופ העיתונאי שיעיר את הישראלים מתרדמת אוסלו, נכון? אז הוא הביא את זה לאחד העיתונאים הכי בכירים, שישב הקשיב לזה, ואז אמר לו, אני לא אפרסם את זה. עכשיו מכאן המחלוקת. יגאל אומר שמה שברנע אמר לו זה... כי יגאל אמר לו, זאת האמת, וברנע אמר לו, לפי גרסת קרמון, אין דבר כזה אמת, כל ידיעה נשקלת לפי המטרה שאותה היא משרתת, ושלך משרתת את אויבי השלום. עכשיו נחום ברנע מכחיש את הדבר הזה בעוז. אגב, לא תובע את יגאל קרמון, לא תבע את יגאל קרמון, הסיפור לא תבע את בני בגין, לא תבע אותי, לא תבע אף אחד שאחר כך חזר על הסיפור הזה, אף פעם. הוא רק מפרסם מאמרים, ואתה יודע, יש לו חן רב בכתיבה של נחום ברנע. זה תמיד מתחיל משהו, בוא נספר לך גם סיפור, שהחן שלי אמר, יש בדיחה יידיש, ולא מערבבים אותך, בסוף אתה לא יודע בדיוק מה אמרו. עכשיו, אני פרסמתי את הדברים בארץ, נחום ברנע כתב מאמר של עמוד שלם בידיעות אחרונות, על השקר שמסרב למות. אבל עכשיו הדבר המדהים במאמר הזה, שהוא מודה שיגאל קרמון הביא לו את הנאומים של ערפאת, והוא סירב לפרסם אותם. עכשיו, מה הוא אומר? שהוא אומר, אני לא מומחה לענייני ערבים. באמת? הביאו לך תרגום של נאום ערפאת, בידיעות אחרונות אין מתרגמים, ולא יכול לתרגם. זה הסקופ של המאה. אמר לי עיתונאי בכיר אחר, עיתונאי, לא אקטיביסט, אמר לי, מה זאת אומרת? זה היה משנה את העיתונות של העשור, זה הסקופ עולמי. למה אתה לא מפרסם את זה? אז יש כל מיני מלמולים ותירוצים, הוא אמר באיזה מקום, יש מקורות יותר טובים על ערפאת. מה? יש מקורות יותר טובים על ערפאת מערפאת? מה אתה מסובב אותנו? מה זה השטויות האלה? עכשיו אתה מודה בדבר כזה, זה באמת. תראה כמה אנחנו בנה לא מבין את מה קרה לעיתונות. כי במאמר הזה הוא כתב, על מה הוא מלין? הוא תומך בחוק של גדעון סער לצנזורה שלי, שלך, רואי, שלך איתמר. שלנו. כי למה אומר? כי בעידן הרשתות, תקשיב לזה, האמת איבדה את המונופול שלה. ועכשיו השקרים הם יותר זריזים. עכשיו, המאמר שהוא כתב, המאמר הזה, מתחיל בשקר מובהק, שהתבע אותי. שקר מובהק. והשקר הזה אומר, כבר שנים מתרוצץ הסיפור, בני בגין, לפני הבחירות של 2015, אנחנו ברנע חשף מסמכים שהוא טען שהם ויתורים של נתניהו.
בני בגין כינס משימת עיתונאים, אמר, המסמכים האלה זה שקר, זה לא, זה לא ויתורים של נתניהו. זה מסמך של האמריקאים כתבו, כן. זה מסמך של האמריקאים. שאנחנו ברנע פרסם את זה, בעיתוי מקרי לפני הבחירות, כמובן זה יכול לפגוע מאוד בנתניהו. בוא נגיד שקצת הייתי שם, זה לא היה מקרי. אז הוא מפרסם את הדבר הזה, אבל מה הוא כותב במאמר הזה? הוא כותב שבני בגין אמר שזה שקר, למרות שפרסמתי את המסמכים שחור על גבי לבן. רגע, רגע, איתמר פה הביא לנו עכשיו משהו מעניין. מה זאת אומרת? לא, זה היה יום, זה פורסם שלושה בחירות ביום שלישי, זה פורסם ביום שישי. לא, אבל היה מישהו מהתחום הפוליטי שעודד את הפרסום הזה? היה. מימין? לא, אני לא רוצה להגיד. לא, זה לא מי שאתם חושבים, אבל אני לא רוצה להגיד, עזוב. אוקיי, אוקיי. אבל גדי, אז יש לנו עוד איזה חצי דקה, 40 שניות, אני רוצה לשאול אותך שאלה אמיתית. אבל אני רק אומר, עכשיו בתחילת המאמר הזה הוא משקר, זאת אומרת, מה הוא רוצה נחום ברנע? הוא לא רוצה מונופול של האמת, הוא רוצה מונופול של ברנע. זהו, זה מה שרציתי לשאול אותך, למה זה כזה מקפיץ אותו? אם הוא לא, היה עדיף לו לא להתייחס אליך, אם אני מנתח את זה מבחינתי. אני חושב שהוא לא מבין את הסביבה החדשה של התקשורת, שהוא רק שפך פה שמן על המדורה, עכשיו ימשיכו לדבר על הדבר. לא, לא אכפת לו, גדי, למה אתה חושב שאכפת לו? לא מעניין אותו, זה כמו הפרקליטות, לא מעניין אותם. לדינוזאור, מה זה, זה יתושים שעוקצים את הדינוזאור. לדינוזאור לא אכפת מהמטאור שמגיע, כן. אם זה היה, לא מעניין אותו, הוא לא היה צורח לפרסם. לא, צריך להביא טור, אז אתה כותב על זה. צריך גם להגיד, גדי וגם רואי, אנחנו צריכים לסיים, אבל צריך גם להגיד, גם כשזה פורסם בפעם הקודמת, הוא די התחרפן, והוא גם כתב איזה מאמר ממש סטני כזה, כאילו שייחס סטניות, הכוונה לממרי, ארגון של הלשנה וכו' וכו'. אבל גדי, אנחנו נמשיך לדבר, תודה רבה שעלית, פשוט אתה יודע, האירועים קצת מקצרים לנו את הזמנים. תודה רבה, ואנחנו נדבר, גדי, סיפור מעניין. תודה, גדי, טוב. נצא לפרסומות ואנחנו נחזור לסוף.